ערב טוב. לפני שאני אתחיל כמה מילים, אני חושב שרוב האנשים לא מכירים אותי, אני שייך לדור של אוהד את יוסף. ואני הייתי רוצה להעלות כמה סוגיות דרך הצגת הדברים, להיות קצת יותר פרובוקטיבי, קצת לעורר אתכם. אתם, אני רגיל דרך מפגשי ציבור של עירייה שסוכלים אותי בצורקים עליי גווניות, ופה זה כולם כל כך תרבותיים. אני אעלה כמה סוגיות שהן לא דווקא ביקורתיות, אבל מעלות שאלות. הייתי לפני חצי שנה בערך, בערב שאיר שוקן שכושב, דיבר על מתחם סגור, סוגני אביב, וגם הזכיר את שכונת המשתלה, וזה היה מאוד מעניין, ונשמע התייחסויות. אוקיי, חלק מהדברים, דרך אגב, פרנסין הזכירה ציטוט של מיכאלי הנוף, שיש לי את הכבוד להיות קרוב משפחה של ליקה יעלון, היה אח של סבתא שלי. אמנם אני אדריכל ולא אדריכל נוף, אבל אולי בכל זאת משהו נדבק. כמו שאנחנו רואים, שכונת המשתלה, יש לנו פה טופוגרפיה שהיא מאוד דומיננטית ונראה לי השפיעה על התכנון. כמו שיעקב ציין, תחושת האקליפטוסים, שהיה רצון לשמר אותה, ככה נאמר לי, הייתה הדבר הראשון שסילקו מהשטח כשפיתחו את השכונה. לעומת זאת, כמה חורשות קטנות יותר נשמרו והן פינות חמד עדינו. כמו שאנחנו רואים את הדימוי של השדות מצפון לעומת האורבניות הצפופה הזאת האינטנסיבית במרכז. יש פה דימוי נחמד, כדור פורח כמו בלון, והשכונה היא בעצם מתפקדת כשכונת בלון, יש לה רק שתי כניסות וכביש היקפי אחד. יש לה חיבור דרובה, סגור. כן. פה הוא סגור. יש צעדה, התנגדו, וזה סגור באופי זמני, אפשר לפתור את המדע שלו. עכשיו, בעצם השכונה, יש כמה רובדים, אם זה דרך השכונת בלון, ונמשיך למתחמים סגורים וקילדסקים, כל מיני אלמנטים כאלה במרחב שגורמים לתנועה להיות מסוימת, ולפעמים דרך האקטים הקטנים האלה, שעם הזמן גם מתעצמים ואולי תושבי השכונה תרמו לזה, או שהעדיפו את זה כך, גרמו לתחושה ברחוב, אם זה התחושה שהרחוב משוייך יותר לשכונה ופחות לעיר ואולי פחות מזמין תנועה עוברת בו. התכנון המקורי של מורי הסקלי, רואים שהוא לא בדיוק בוצע בפועל כמו שתוכנן. אם קראתי בהסברים, לא יכולתי לשמוע מפי המתכננים, אבל יש הסברים מפורטים בספר השכונה שהכוונה הייתה לשמר את אותם אקליפטוסים וליצור דרך המבננים גינות שישמשו הכניסות לגינה המרכזית. כל אחת מהכניסות היא תשמש את אותו מבנן, ובמרכז יהיה איזושהי גינה מרכזית לכלל השכונה. בפועל ניקו את האקליפטוסים ויצרו תכנון חדש עם איזשהו מעגל במרכז שבתוכנית זה נראה נפלא. הבנתי גם שאולי הייתה איזשהו רעיון לבריכה שלישית ולכן שמרו מקום לבריכה שלישית, בפועל זה לא רע. אבל הדבר המעניין ביותר, תכף אנחנו נגיע אליו, זה הצד הזה שאפשר תכף נראה מה קורה פה. לעומת זאת, גן המשתלה זה הגן שכאן הייתה המשתלה העירונית, חלק מהעצים נשמרו, הוא מהווה באפר כזה ממשה דיין, משה סנה, כאן זה מקס ברוד שמוביל אל השכונה. וגם הרעיון התכנוני היה פה ליצור איזה מין תחושה של מכובדות, כמו איזה כמו דשא לפני הווילה, משהו ככה שמשדר מכובדות לפני שנכנסים לשכונה. פה אנחנו רואים כמה צילומים. ולמה יש את הצהוב הזה כל הזמן? אפשר לבטר ממנו? לפעמים הוא מסתיר אינפורמציה לשכונה.
אוקיי, אנחנו רואים פה את תחילת הבנייה, האקליפטוסים כבר לא פה, אבל אם המבנן הראשון היה חשוב מאוד לפתח את הגינה פה בחזית, כי אני משער שאנשים שבאים להתרשם מהשכונה ולקוש דירות, כבר יש להם איזה מברה יפה שמקדמת את פניהם. אנחנו רואים, אני קופץ ככה במבחים של כ-4-5 שנים, רואים איך המבננים מתווספים, יש פה את הפרויקט של קרמי, הגינה כבר מפותחת, יש פה כמה גני ילדים, פה אנחנו רואים ששתלו חורשה זמנית באזור שהיום אנחנו נפרט עליו והוא יפותח, והבית ספר זה עוד אחד מהסיבות שהבחירות, או אם זה מבחינה עירונית או דברים שקרו, שהבית ספר נבנה בדילי של 20 שנה אחרי התכנון, וזה 15 שנה מקום השכונה בעצם. מפת יהודי הקרקע מראה את הפיזור של השטחים החומים, בית הספר, גני הילדים, יש פה משולש חום שהוא שמור לעתיד. והנה ציר השדרה עם גן הבריכות. בתוכנית זה נראה נפלא, זה נראה זורם, ממשיך. במציאות, מבט מגן הבריכות אל ציר השדרה, וכך זה נראה מהצד השני. עכשיו, גם התכנון המקורי, היו מדרגות שהובילו. מאיזושהי סיבה שונה התכנון, והיום אנחנו אפילו לא רואים את המדרגות, אנחנו רואים בעצם איזשהו קיר בנוי. הקיר הבנוי הזה הוא פיזית וגם פסיכולוגית חסם. ואם אתה נמצא בשדרה הבאמת מקסימה הזאת, לא שוקקת חיים, אבל מקסימה, שוקקת חיים בשעות מאוד מסוימות ביום, אני חושב בין 2-4, כשהילדים ככה אחרי הבתי ספר או הגנים, אוקיי, לעבור מפה אל הגינה זה אתגר, זה לא משהו שהוא קל גם לא לטפס את המדרגות, וגם זה נתפס כמו משהו שנמצא שם מאחורה, חבוי. אבל פה זה הנקודה המעניינת בשכונה לפי דעתי, שיש בשכונה כל מיני מקומות שהם שמורים והם מין גנים נעלמים, כמו מקומות שצריך קצת להכיר אותם. אם אתה עושה סיבוב חטוף בשכונה דרך הכביש המעגלי, אתה לא תחווה אותם, אתה לא תדע על קיומם, אתה תפספס אותם. גם הגינה הזאת, אם אתה בכל זאת מתגבר על אותו מחסום או שעוקף אותם מהצד, יש פה מבטים מדהימים, כן? יש את המבט הזה, הפרויקט של קרמי, יש פה את השילוב של הגוף הזה, של בריכת המים עם הבינוי. לאחרונה הוסיפו פה מתקנים שנעזרים בטופוגרפיה, זאת אומרת, הגינה היא באמת מרתקת, אבל בגלל שהיא על גבעה, וגם הכוונה המקורית של התכנון הייתה, וזה דרך אגב הנקודה הכי גבוהה בתל אביב, אותה גבעה, שישקיפו על הנוף, היום אתה לא יכול לראות רחוק מאותה גבעה בגלל בינוי שסביבה. פה אנחנו רואים את הגן הפיקוסים, שעכשיו הבנתי ממיכל שגן קסום, אבל לא כל כך, גם הדיירים פחות משתמשים בו, אבל זה הכניסה לגן. אף אחד לא יכול לדעת, שיש פה גן כזה קסום שהולך לאורך איזשהו ערוץ של נחל. אולי החיסרון זה שהוא נגמר בדד אנד, ואתה אם עשית את כל הדרך, אתה צריך לחזור לנקודת ההתחלה. קצת על הצפיפות הנתפסת פה מגוגל סטריט ויו, אם אתה נכנס דרך מקס ברוד ואתה מקבל את המדשאות האלה וממשיך, פתאום במעבר חד אתה מקבל את המסה הזאת. שהמסה הזאת זה אמירה, אמירה, יש פה אמירה, כן? השכונה, כמו שנוטים להגיד, היא השכונה של ארכיטקטים, לעומת תל ברוק צפון, שהיא קצת יותר נגישה, או קל להתיידד איתה הקהל הרחב. עכשיו, גם אתם רואים שהקלטון הזה של הרחובות, הוא מעצים את התחושה של הצפיפות. עם אנשים שביקרו, נניח רובכם בניו יורק, ויש את גורדי שחקים, בגלל הגריד הזה שהוא אל האופק, שאתה רואה תמיד את האופק והוא בטוח, אז אין את התחושה שקורית כשהכביש הוא מתעכל, ובעצם אתה רואה את הבינוי גם הצדדים וגם מולך. הרעיון המאוד נחמד של הרחובות משולבים בפועל קצת התפקשש. פה רואים את הפרספקטיבה הזאת ובתכנון,
בפועל הרחוב הזה הוא פחות ידידותי להולך הרגל ויותר לרכבים, וגם הוא מוביל בסוף אל הכיכר המרכזית, ששם, כמו שהבנתם, התנועה חסומה, זאת אומרת, הוא לא מוביל לשום פה יש לנו חתך טיפוסי של שכונה שאנחנו, אני היום, שמקדמים תוכניות ואני אציג אותן, היה דילמה, האם לכבד אותו ולהמשיך את הדרך הזאת, שהיא באמת, יש מאחורי איזשהו היגיון, כן? זה לא החתך האופייני התל אביבי, החצר פה הפרטית היא מורמת מהרחוב, כן, אוקיי. אז אני אדלג אל ההווה והעתיד. לאחרונה אושרה לפני כשנתיים תוכנית שמטפלת בכל האזור הצפון-מזרחי של השכונה, מוסיפה יחידות דיור, ובעקבות פירוק קו המתח שחצה פה ובעצם נטרל את הפיתוח של האזור הזה, זה יתאפשר. מה שאנחנו ראינו פה בתוכנית היא מאפשרת, אני מקווה שבעתיד זה יקרה גם, יהיה פתיחה צפונה אל ומזרחה, או תתאפשר הפתיחה הזאת, שהיום השכונה היא כאמור רק משתי כניסות אל התוכניות שמקודמות בנווה שרת, תוכנית 1084, היא עדיין לא הופקדה, היא בתכנון. אני לא רוצה להרחיב את המילים על האורבניסטיקה פה, יש הרבה מה להגיד, אבל אולי ההקשרים האלה יתרמו, וכמובן צפון אל ציר הנופש וכל מה שיש לו להציע. אלה דוגמאות של מבננים שהיום כבר מקודמים מולנו, חלקם כבר אושרו, חלקם בביצוע ובנייה. מה שהמסר שאני רוצה להעביר זה אנחנו קיבלנו הצעות למתחמים סגורים שהשכונה אפשרה, עודדה, ונכון היום אנחנו אומרים די, לא בבית ספרנו, אנחנו גם בתוכנית תף א5000 אנחנו לא מקדמים תוכניות של מתחמים סגורים. אז אם אתם רואים פה הצעה דרך חברת בנייה ידועה שהצירה שהם רוצה חזית אטומה לרחוב, שומר פה וכניסות מבוקרות, אחרי מספר פגישות לא קלות, השתנה הגישה. והיום המתחם הזה הוא פתח, הוא נפתח אל הרחוב, הכניסות הן ברחוב, יש להם פה ציר, שבעצם רחוב משני שהוא פתוח לציבור לחלוטין, שאפשר לעבור, והם כל כך התאהבו ברעיון והם משווקים אותו, שהם רכשו את המגרש הנוסף וממשיכים את הסיפור הלאה. זאת אומרת, ההפך הגמור ממתחם סגור. וגם קבוצות אחרות, עוד איזה מתחם, שזה התוכנית המקורית, כמו שאתם רואים, הם שמו פה רמפה בפינה של הרחוב, לא בדיוק אורבניסטיקה במיטבה, מתחם סגור ועם כניסה מאוד צרה, וחזית לא, הכניסה לא הייתה מהרחוב, וזה התכנון החדש, יש כניסה מפה וכניסה מפה, והחזית פונה לרחוב, וזה סיפור אחר לגמרי. החתך שאנחנו היום מנסים אותו, יכול להיות שזה יוכח זה אנטיתזה לחתך האופייני של השכונה. אנחנו חושבים שמכיוון שזה בדופן הצפון מזרחית, זה בסדר שזה יהיה גם אופי שונה. יהיה את האזור המקורי עם החתך שצג, ויהיה חתך אחר שהוא טיפה יותר מרוכח ופחות קיר גבוה ואטום שאתה נושק אליו כשאתה הולך. עוד מתחם שאנחנו רואים את הרחוב הפנימי, כאמור, כל המתחמים האלה, או אנחנו קוראים להם היום מרחבים, הם היו יכולים להיות סגורים, אבל הם פתוחים היום. ושתי שקופיות אחרונות, לגבי הכיכר, הדרכלים של דרכלי הנוף של השכונה, הציעו כמה הצעות בשיתוף עם ועד השכונה, והכיכר הזאת כנראה תשונה, ובמקום הבריכה שגודרה ורוקנה ממים, יהיה מקום נעים לישיבה. אנחנו בוחנים גם שילוב של השכונה לרשת שביל האופניים העירונית. ותודה רבה.